לזאת אין תשובה, אין ספק בזה, בזאת אין ספק. אבל אני מסופק שתניח את דעתי, אם לא תהיה יותר ספציפי. יותר ספציפי? יותר ספציפי זה לפרט מה היה. יותר ספציפי זה לפרט אילו שיחות, איזה מגעים. ספציפי, מה דובר בהם, באילו נסיבות הם נערכו. ספציפי. ההסברים הקודמים שלך לא רק שלא הניחו את דעתי, אלא אפילו... להפך. כן.